ערב טוב תושבים יקרים, עקב מספר מטחי ארטילרים תמ"ס לכיוון קריית שמונה, אני מבקש בכל לשון של בקשה מהתושבים להישאר כרגע עד הודעה חדשה שלנו מהרשות בתוך מרחבים מוגנים, לא בכל הנפילות יש אזעקה, ישמרו לנפשותיכם, לא להסתובב בעיר, לא להגיע לנקודות, להישאר אך ורק בתוך מרחבים מוגנים עד שנוציא הודעה אחרת. דרך הדוברות, דרך אתר העירייה ודרך ההודעות. תודה רבה, ערב טוב, בבקשה הדובר. אנחנו כמובן נעדכן בכל הנפילות, רק סבלנות, הצוותים שלנו מסכנים את החיים שלהם, עוברים ממקום למקום כדי לראות מה אפשר לעשות, אם יש אירועים מיוחדים, ולהביא לכם את הדיווחים מהשטח, שלא תהיו מודאגים גם מאלה שנשארו בקריית שמונה וגם אלה שנמצאים מחוץ לקריית שמונה. המשך, לילה טוב.